עמוס תמם, איזה כיף לראות אותך. מרגש, עונה שלישית? מצד אחד מרגש, מצד שני סוג של שגרה כבר הפך להיות. כאילו פעם בשנה נפגשים, צלמים עונה של סרוגים. כמה אמיר חי איתך, עם עמוס, בין העונות, שאתם לא מצלמים? אצלי זה באמת מבורדק לגמרי, כי... אני לא יודע, אני מתאר לעצמי שכל שחקן מרגיש ככה, אבל כשאני עובד על דמות, אז באיזשהו שלב זה מתערבב, זה לא במודע מתערבב, אבל הניואנסים הקטנים פתאום מתערבבים, זה קורה לי לא רק עם אמיר, זה קורה לי בשאר העבודות שלי, אבל עם אמיר יש לי משהו מיוחד. אמיר הוא הילד, הוא הילד שהייתי. זה מה שיפה באמיר. אמיר הוא איש בן 30 פלוס, אבל הוא קצת כמו עמוס שהיה בגיל 14. החוסר ביטחון, הרצון, גם היום אני מאוד רוצה שאוהבו אותי. אז מבחינתי זה לפגוש אותי לפני... אני לא רוצה שידעו בן כמה, אני בן 21. אבל אפילו אם אני הולך לבית כנסת עם אבא שלי פעם ב, אז כשאני שם כיפה אני לא מרגיש אמיר. זה רק על הסט, זה רק עם הטקסטים של לייזי, אני צריך את לייזי לידי. הוא יכול לצחוק, כן, גם אני. 930-1-2. תספר לנו בקווים כללים מה עבר על אמיר, מהעונה הראשונה עד העונה השלישית. אז את אמיר פגשנו בעונה הראשונה כגרוש שנזרק חזרה לביצה. תגיד לי שנעמה לקחה לך הכל. עונת ביצה היא לקחה. דיווידי ישיבה, אני לא בטוח שהוא עובד. מחשב היא לקחה, טלוויזיה היא לקחה. כל מה שנשאר לך מהגירושין האלה זה דיווידי מקולקל. עם קטם, סוג של קטם של מישהו שכאילו הוא גרוש, אז כאילו הוא לא כל כך אטרקטיבי בעולם הזה של הרווקים הדתיים. אמיר, מורה ללשון זה דווקא בסדר. הבעיה שלך שאתה גרוש. תודה שאתה מזכיר לי את זה פעם ביום. עם הרבה קושי, עם הרבה מאבקים, אבל בסוף... יפעת מצליחה לראות את הטוב שבו, וזה נגמר באיזה... העונה הראשונה נגמרת באיזה תקווה. העונה השנייה נפתחת בתקווה ממש גדולה, בחתונה. אבל אז קורה מה שלייזי טוען שקורה אצל זוגות. אני לא יודע אם רק דתיים, אבל כנראה שלא רק, אני עוד לא יודע. אבל שנה הראשונה מאוד קשה של הנישואין. אני מבטיח לך, בחודש הבא יפעתי... אין חודש הבא. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאין חודש הבא. אני לא לוקחת את הכדורים האלה, די! לזרוק לזבל את החיים שלי ומוותר על עבודות שחלמתי עליהן רק כדי להביא ילד לעולם ובסוף להבין שהתחתנתי עם פחדן. אני חושב שאני מרגיש את זה ברחוב. הטראומה של הצופים משנת הנישואין הראשונה של יפעת ואמיר הייתה כל כך קשה שכמעט פגע בסדרה. ואני מאוד עדין. כאילו, אנשים ממש היה להם קשה עם זה שקשה לאמיר ויפעת. יכולתי ללמוד דרך מערכת יחסים של אמיר ויפעת בעונה שנייה, למה הוא התגרש מהאישה הראשונה. את יודעת, אומרים, אם לא תפתור את הבעיות בינך לבין עצמך, אז כאילו, ותחליף רק אישה, אז הבעיות יחזרו, אתה תישאר שם. אז בעונה השנייה המון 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 בעיות, המון קושי, לא מצליחים להיכנס להיריון, חוסר סביעות רצון כללי, הייתי אומר, עד כדי מין תחושה שזה הולך להתפרק. חשבתי הפעם, אני אתחתן, הכל יסתדר. בסוף יצא יותר גרוע. ניסיון להביא ילד לעולם, לא הצליח. בשביל מה זה שווה כל זה? השלישית נפתחת עם המון תקווה. קודם כל מגלים שהם כן ביחד. הם שורדים את השנה הקשה הזאת. והיריון, שאמור להביא המון שמחה והמון אור. התפטרות מהאולפנה. והתחלה של חיפוש עצמי אמיתי של אמיר. שוב, באמת, זה דברים שלא חוויתי, אבל אני רואה על חברים שלי, אתה מתקרב לרגע הזה של להיות אבא, ואתה פתאום מסתכל על כל החיים שלך אחרת. ואצל אמיר זה הופך את הקערה על פיה. הוא עושה המון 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 מעשים אמיצים. זה מתחיל באיזה משהו קטן שיש לו אומץ לקנות אוטו חדש. מה שלא מתאים לאמיר. בואי ניקח את הרכב. אין לנו כסף, אל תהיה משוגע. אנחנו נמצא מאיפה להביא. אנחנו הולכים להיות משפחה עכשיו. ואם זה ההתפטרות מהאולפנה, של די, נמאס, כאילו אני לא אתן לה... המחשפה הזאת חיה להנציח אצלי את תחושת הלא ראוי. אני מציעה שתרגע, אמיר. אני רגוע. אני אומר לך בצורה הכי רגועה שיש, שאם את אפילו לא מוכנה לתת לי הזדמנות, אז אני מתפטר. ואם זה עוד הרבה דברים שהוא עושה, שאני בטח לא יכול לספר אותם עכשיו, כי נשאיר משהו לצופים, אבל אני יכול להגיד שיש לזה סוף מקסים. תרגש?